זה? רגע, תבדוק שעוד. נגמר לי הפיקקס, שיט, אני הולך להכין לי עוד, תמשיך, תמשיך איתם. תמשיך. אוקיי, יואו, סוס. אוקיי, כמה יש כאן עוד? שלוש? טוב, אני הולך להביא לי בינתיים עוד פיקקס, תחצוף את הרדסטון. יאללה, חברים. נכין גם לי עוד פיקקס. כן, יכין לנו פיקקס. שיהיה לנו הרבה, נכין עוד פיקקסים גם מכל מיני. אוי, מה אני הכי נעשית עם זה? אז נחזור לספיד? כן, כן, נחזור לספיד. אז יאללה, אנחנו חוזרים לספיד, יאללה. חזרנו אליכם. שים לפיד, ליאו, שים לפיד לפי שבוע. חזרנו, שנייה, לא שמעתם אותי. טוב. ליאו, תארי להם את כל מה שיש לנו. טוב, סתכלו, סתכלו באינבנטור שלי, שנייה. הנה כל זה מה שיש לנו. רגע, רגע, קח, קח, קח גם דימה שיש לי. זהו? כן, יש לי אבנים, אבל עזוב, לא צריך. אוקיי, אוקיי. לא צריכים לראות, זה לא מעניין. לפחות יש לנו קצת דיימונד. אני מקווה שזה יעזור לנו. אנחנו עוד מעט נכין לנו חליפות איירון, אם יספיק לנו האיירון. עוד מעט גם נלך למערה שיש בחוץ. וגם נחפש ויליג'ר, אולי נגור שם. אתה רוצה, אבל קודם בוא נבנה את הבית, קודם בוא נתמקד קצת על הבית. שיהיה, אני אביא גם עצים עוד. מה זה, תוריד לי חיים. יוני רייב. צריכים אוכל. טוב, תגידו לנו אם אתם מסכימים לעשות לנו, שאנחנו נעשה קיל. אם לא, אז לא. יאללה, בוא נשען. ואני מכין לנו, בוא נשען. מה זה, אני רוצה לישון. אוקיי. שאנחנו מקבלים מכה, הבנתי. יש לנו, בוא ניקח, בוא נאכל תפוח אחד. תאכל, תפוח. תכין טעווית. תכין אתה, אצלך. טוב, יאללה. שנתעורר. נבנה כבר את הבית. בינתיים. זה בית זמני, אבל לא בית משהו, נבנה. בית בסדר. אכלת את הברית שלך? כן, אכלתי. זה לא ש... הנה, שם. בוא נלך להביא את יפה, יופי. זה יעזור לנו, אנחנו גם צריכים עצים לבנים, קצת וחומים. עוד מעט נלך להביא גם... והוויט עדיין לא גדל. הוא ייתן לנו אוכל. צריכים לחפש חזירים. הרג אותי. לא, חברים. סתם. פוחד. איזה מצב הדרדרתי, אני פוחד מסקלטון הזה. מסקלטון השובב הזה. הוא בתוך המים השובב. הוא מתחיל איתי, הוא מטריד אותי הסקלטון, סלח. צוחק. טוב, יאללה. חכו שנייה, אני עושה פה משהו קטן. יש איזה בעיה קטנה. יאללה, אני יכול לשפר את הבית הזה. אבל הבית שאני עושה עכשיו לא יהיה כזה יפה, כי אני צריך לחסוך עוד חומרים. אני בונה אותו רק מקבלסטון ועכשיו. רוצה לבנות אותו מקבלסטון, אם אני זוכר. תביא, יש לי משהו כזה. תוריד את כל העץ ואת כל הקבלסטון שיש עליו. אני אבנה בית חדש. טוב, אני אעזור לך. להוריד את הכל. כן. הכל. אז חכה שאני שם הכל בצ'סט. אנחנו צריכים גם לעשות דאבל צ'סט, אז אני בינתיים גם אכין דאבל צ'סט. תעזור לי. עוזר לך, הנה.
אין לנו כמעט חומרים לבנות הבית, אז נבנה עם מה שיש לנו. לפחות העיקר משהו שישמור עלינו מפני זומבי. מובים כאילו. יאללה. טוב, אני סיימתי את החלק שלי. בסדר, אני זוכה. אין לנו כמעט עצים, אין כלום, אנחנו צריכים להביא מלא דברים. יש לנו דווקא עצים לבנים. רוצה אני בינתיים ללך להביא דברים? טוב, טוב. ואתה תישאר פה? אני אעשה גם למצוא חיות. אתה רוצה שזה המכרה יהיה בתוך הבית שלנו? אוקיי. כן, שיהיה. אני מעדיף, אם אתה רוצה, אז בסדר. אני בינתיים מחפש דברים. נראה לי שיש בעיה בשרת או משהו. או לאג. למה? כי אני רואה זומבי פה והוא או שזה באג או שזה תקוע. השרת פתוח עליי, לא. לא, אין באג, אין באג. זה סתם, אולי זה סתם, אני רואה. יש לי לפעמים בעיות כאלה. אז בסדר, יאללה, אני אביא דברים. מצאתי צ'יקן. זה יעזור לנו גם לחצים וגם לאוכל. בסדר. ונעשה גם חוות ביצים בהמשך. איזה טעות. יש לי שתי נוצות. שתי ביצים. יו, שלוש ביצים יש לי. טוב, זה יעזור לנו. נראה לי גם יש עוד אחד בצ'סט. אז שנייה, אני מביא עצים. להביא עצים לבנים גם? עזוב אותי עכשיו לבנים, עוד נחפש. אני כבר רואה, אני במין כזה יער כזה קטן. אוקיי. וגם יש כאן מערה, נחקור אותה בהמשך, אני זוכר איפה היא, אני אזכור איפה היא. נחקור אותה בהמשך, אני רואה... מצאתי איירון, שיט, אבל איך נע... יואו, איזה מערה סוסה, והנה משרום, מצאתי משרום. טוב, זה יעזור לנו בהמשך לשיקויים. הלאה. זוז מפה, כבש, זוז מפה. אני מביא גם זרעים של עץ זה. יש פה איירון, אני יכול להביא אותו, אבל איך אני אביא אותו? אין לי פה פיקקס, שכחתי לקחת איתי. איך אני אעלה פה? אוי, איזה אידיוט יצאתי, יואו. יש לנו, אני אגיד לך כמה דברים יש לי, יש לי שתיל של עץ לבן, משרום, פטריות, משרום זה פטריות, עצים רגילים, אני יודע, אני רק אמרתי למי שלא יודע. תעסיק חול. וואו וואו. בסדר, זה כבר אני יכול להביא שאני אגיע הביתה. ותביא הרבה עצים. אני אביא עצים לבנים בעיקר. כל מיני, גם תביא את העץ הרגיל. זה ייקח קצת זמן, אז בינתיים. יפה. טוב, יש לי 37 עצים לבנים. זה קצת בית כמו של וילג'ר. ואל תגרוס אותם, אל תגרוס את העצים שאתה מביא. לא לגרוס. מה לא לעשות? בסדר. עדיין לא עשיתי את זה גם. לא יש כאן חור באדמה. לא יודע, אין מושג.
גם אני אבנה אנדר פארם, אנדרמן פארם, לא יודע איך קוראים לזה. אני אעשה מטריף בקיצור, ואני אעשה את זה לא בקרייטיב, אני אעשה את זה ב... לא אגיד כאילו, סורווייבל. פה, ואז אנחנו נוכל להשיג מהר את ה-XP. חוות XP קיצור. יו, אין חזיר. אבל ליאו זה לא כשר. אני אקח אותו עם... או, איזה FPS דרופ. אם ירצה. אולי אני אקח אותו, יש כאן דווקא חזירים, אני אביא אותם. אוקיי. אתה אוכל לו כשר בסדרה. שונא את האתים הגדולים האלה, שונא. יו, וו, וו, הביא לי שלוש בשר. חזיר. חוצה נגבר 26 דקות, אבל נקצר את הספיד, עם הזמן של הספיד, זה יהיה... אולי... יו, הנה עוד חזירים! אני אוכל... וואי, אני לאגיר, אני לאגיר. רוצה שאני אגיד לך מיקום, אני רואה פה מלא, מלא פרות. עזוב, עזוב. חזירים, ואני מלא לאגיר. אופה, השקתי, אחד. זה לא סימטרי, יו. אני מקווה שאני יכול... את הדלת. נעשה דאבל, דאבל דור. אם אתה רוצה. כן, תעשה דאבל, תעשה דאבל.